טוב, מאזינים יקרים, מה העניינים? שלום לכל המאזינים שלנו. אתם כאן איתנו על פסקול, התוכנית שמביאה לכם בושה, תוכנית החדשה שלי, הסטורי. אנחנו פה כל יום שני על המיקרופון, אנוכי ליטל חייבי. אני מתרגש שהגעתם אלינו. ועכשיו נותר שלאחל שיהיה לנו מונדיאל שמח. אל תגיד לי לא כפרה, אתה כן. אתה מת על עצמך, אתה חולה על עצמך, אתה מבחינתך הכתר של העולם הזה, אז מה? נכון, אם אין לי מי לי. טוב, אני אראה לך, אני אעוף מהאוניברסיטה. לאור מקרה עבר, אולי לא לחזור לכאן ובעצם נסיים באירופה. לא, לא גס מהבחינה הזאת, מבחינת כאילו, זה כאילו אנפמיניסטית. בואי, חמודה. מה עתית על עצמך? רק תמצית ונשרף לי הגבה. אחרי זה תגידי, אולי אני אשנה את זה. מפריע לי, כן, מפריע לי. מה הקטע, אבל לא יודע, תצפה, השקעת, נתת עבודה של שנה וחצי, אז לפחות תדביק. אתה יודע, שתמיד נמצא שם בכל מקום. One kiss is all it takes. Falling in love with me. Possibilities. I look like all you need. One kiss is all it takes. כל אחר.